בוקר טוב לך, תת אלוף במילואים, אמיר אביבי, איש הביטחוניסטים. בוקר אור. איפה אנחנו נמצאים, אמיר? כבר, אתה יודע, אני מנסה להמציא שאלות מחדש, אבל אני חייב לשאול אותך, ניסיתי אתמול, גנבו אותך מתוכניתי, הקדימו אותי. אני רוצה להבין, בכל מה שקשור למלחמה, בכל מה שקשור להצרת המלחמה, כמובן, בתמורה למטרה קדושה, החזרת כל החטופים, והאם האמירה של אייזנקוט בשבוע שעבר אצל אילנה דיין גורמת לעם ישראל, לצבא הגנה לישראל, פה ושם כמה בעיות? תראה, אני חושב שזה ברור לחלוטין שהאמירה של אייזנקוט שיש שתי מטרות מלחמה, חייבים לעמוד בשתיהן. אם מדינת ישראל לא תכריע את החמאס, מדינת ישראל תעמוד בסכנה קיומית. אין לנו פה בכלל ברירה. הכרעת החמאס היא בעצם משרתת גם את החזרת החטופים, או מצב שבו חמאס יהיה לקראת הכרעה, זה ברור שאז הסיכוי להגיע לעסקה שהוא יהיה עם הגב אל הקיר היא הרבה יותר גבוהה. מה שהביא את חמאס לשחרר חטופים בפעם הקודמת זה הלחץ המבצעי וההתקפה המשמעותית שצהל עשה בצפון הרצועה. ומה שיביא את חמאס עכשיו לשחרר חטופים זה ההתקפה בח'אן יונס והגברת הלחץ שצהל עושה כרגע. שמענו את הרמטכ"ל אומר את זה, שר הביטחון, ראש הממשלה, ואני חושב שהם כולם צודקים בעניין הזה. כל מי שאומר אחרת, לא, אני לא חושב שהוא... מה מביא מי שהיה כאן רמטכ"ל? עזוב, לא ניתן לו ציונים בשיחה איתך, אני נותן לו ציונים כאן כשאני לא מראיין אנשים, אני לא רוצה לכפות על אף אחד את דעותיי, וזה גם לא כולם רוצים לשמוע דברים שמנחה התוכנית הזאת אומר על אלופים בדימוס בצבא הגנה לישראל, אבל מה מביא מי שהיה כאן רמטכ"ל? מוצלח יותר, מוצלח פחות, להגיד דברים כאלה, בואו נעצור את המלחמה, שזה בעצם להניף דגל לבן מול אויב שרצח את הורינו, ילדינו, סקננו, בנינו, בנותינו, טפינו. מה מביא? מה יכול להביא את גדי אייזנקוט לומר דברים הזויים שכאלה? זה לא ברור. אני חושב שזה ברור לכולנו שאם יהיה עסקה דומה למה שהיה פעם קודמת, שיגידו נעשה הפסקת אש כמה שבועות ונשחרר את החטופים, אז כולנו לתמוך בעסקה הזאת, אגם שגם בה יש סיכונים גדולים לחיילים, כי ברור שבשבועות האלה שתהיה הפסקת אש, חמאס יתארגן, וכשנצטרך לחדש את הלחימה, יהיו לזה מחירים, ואולי גם מחירים כבדים. אבל, בשביל להחזיר את החטופים, אני מניח שהרוב המכריע של הציבור יתמוך בעסקה כזאת. אבל לבוא לומר שאנחנו בעצם צריכים להפסיד את המלחמה, להשאיר את חמאס על כנו, להביא למציאות שכל המזרח התיכון כנראה יעלה עלינו אחרי זה, ולחדש בעצם את המציאות שתושבי הדרום לא יוכלו לגור בדרום, כי חמאס יישאר. אני חושב שיש פה בעיה מאוד מאוד גדולה, אם מישהו חושב שזו מציאות שהיא רלוונטית. לשמחתי, אני חושב שהקבינט, זאת אומרת, בסוף ראש הממשלה, שר הביטחון, גנץ, הכל נראים לי מאוד מיושרים ומתואמים בהקשר הזה, וגם עם צה"ל, וגם הקבינט הרחב, ובסך הכל עכשיו שרואה את התמונה בצורה טובה. ולכן אני מעריך שהלחימה תימשך, כמו שהיא נמשכת כרגע, התקפה מאוד מאוד גדולה. בח'אן יונס, כיתור מוחלט של העיר הזאת, גם ממערב, מכיוון גוש קטיף, ונעקב בצד אגודל, משמידים את חטיבת ח'אן יונס. אני מקווה מאוד שיגיעו גם להנהגה ולחטופים, זה רק שאלה של זמן. אז זהו, אז אני רוצה את התייחסותך בבקשה, תת אלוף במילואים אמיר אביבי, לאופציה נוספת שקיימת על המדף, וזה הפסקה מוחלטת של הסיוע ההומניטרי, ובטח של הזרמת הדלק לרצועה, כי יש כאלה שטוענים כמוני, למשל, ממקומי הצנוע אגב,
ממש לא מתכוון להתמודד עם אף אחד. על כך שהיה בסדר, ניסינו, היה סיוע הומניטרי ודלק, כי ביידן ותמיכה באום, וביידן לצידנו, וממשיך להיות לצידנו, אבל יש עדיין מחיר שאנחנו משלמים, ואני לא מתכוון רק ל-24 החללים המדהימים שלנו אתמול, שאי אפשר כבר לצפות בלוויות ובהספדים. לעצור, כי זה עשוי לזרז את סיום המלחמה, ובעיקר יכול לתרום להחזרת החטופים. מה דעתך בנושא? אני חושב שהמציאות מורכבת. בתיאורטית כולנו היינו רוצים לראות מצור מוחלט על עזה עד שלא מחזירים את החטופים ולא להכניס שום דבר. אני חושב שרוב הציבור מתחבר לזה, אבל רצון לצד אחד מציאות במקום אחר. בסוף אנחנו נזקקים ללגיטימציה בינלאומית להמשך לחימה, זה קריטי ואנחנו מקבלים אותה. מה שנותן לנו... אבל זה לא המקרה שאומרים עד כאן, אמיר, כאילו, באמת, עם כל הכבוד. מה זה עד כאן? עד כאן הזה, עד הלחימה ולא נעמוד במטרות המלחמה. לא, ממשיכים, להפך, ממשיכים בלחימה, אבל תוך כדי עצירת הסיוע ההומניטרי, כדי שהעזתים יפעילו... אני אומר שלא, שבמציאות הזאת, לא יהיה לנו את המעטפת המדינית. למה לא? אז לא תהיה את המעטפת המדינית. אז לא תהיה... מה זאת אומרת? בלי המעטפת הבינלאומית, בלי הרכבת האווירית של התחמושת שזורמת לפה, בלי שארצות הברית תטיל וטו על החלטות במועצת הביטחון, אנחנו נהיה... אני מאלה שחושבים שהם לא יעיזו. אני חושב שהם מאלה שהם לא יעיזו. אבל הנה, תשמע, סלח לי שאני חוזר את זה. תהיה איתי דקה ככה בהאזנה לדברים שאמר... לא, אבל יש פתרון. אבל יש פתרון לדבר הזה. מה? הפתרון הוא לכבוש את רפיח ולהשתלט על הגבול. כי מה שקורה כרגע, הרי מה מטריד אותנו בסופו של דבר? אותנו מטריד שאותו סיוע הומניטרי הולך לחמאס. הוא לא הולך לאוכלוסייה. וגם הדלקים למנהרות, כן. נכון. הדרך היחידה לשלוט על זה, ועדיין להביא את המינימום אוכל לאוכלוסייה שם, זה שאנחנו נהיה חיים על זה ואנחנו שולטים בשטח. אז אנחנו גם יודעים לאן זה הולך. זה לא כמו עכשיו שלתוך העניין מסעית נכנסת ברפיח, ואנשי החמאס בוזזים אותה, יורים דרך אגב על האוכלוסייה שלהם, לוקחים את המסעית אליהם, וזהו. עכשיו, יש פתרון פשוט לזה, פשוט לכבוש את רפיח, והכל, וזה ייגמר כל הדילמה. ולכן צהל חייב לכבוש את רפיח. אנחנו חייבים להשתלט על גבול מצרים, ואנחנו צריכים להיות אלה ששולטים ברצועה, ואנחנו צריכים להיות אלה ששולטים בהומניטרי, ואנחנו מנתבים את זה לאן שצריך לנתב את זה. ודרך זה אתה יכול לייבש את חמאס לגמרי. לכן כל מה שנשאר לעשות זה פשוט להשמיד את חטיבת רפיח ולהשתלט על הגבול הזה, ובא לסיום זה... בועל. ואז לא תהיה פה דילמה. רפיח? לא, זה לא ככה כלאחר יד. רפיח... מה, זה ממש ככה, בדיוק כלאחר יד. זה פשוט לסיים את ההתקפה על חאן יונס. אמר מפקד אוגדה 98, אמר שהוא מעריך שתוך שבועיים, שלושה, ארבעה, משהו כזה, חטיבת חאן יונס תוכרע. ברגע שחטיבת חאן יונס תוכרע, הצפון הוכרע, מחנות המרכז עוד לא הוכרעו לחלוטין, כי צהל עוד לא הפעיל את מלוא העוצמה שלו על המחנות האלה, אבל הוא השמיד לא מעט. אבל בוא נגיד שמחנות המרכז זה בדרך להכרעה. כל מה שנשאר זה לקחת אוגדה, זה מה שצריך, את אחת האוגדות, לא משנה אם זה 36, 162, 98 או כל אוגדה אחרת, ולהוציא התקפה על רפיח ולגמור עם זה, זה הכל. ולהשתלט על העיר הזאת. דרך אגב, חטיבת רפיח היא הרבה פחות חזקה מאשר החטיבות האחרות שהתמודדנו איתן. למה? פשוט בנויה אחרת. החטיבות המשמעותיות זה החטיבות שהתמודדנו איתן עד עכשיו. אתה יודע, כששרתתי ברפיח, ושרתתי, לא כמו בבית חנון, בית לאיה, סג'איה ועזה, בעיקר עזה רימל, אבל כששרתתי ברפיח אמרו שרפיח זה מצרים, אמיר, וזה לא פשוט.
אני לא רואה פה מורכבות. יש לנו גבול משותף עם מצרים של 220 קילומטר, אז נוסיף עוד 14 קילומטר. אני לא חושב... לא, אבל כאילו המצרים... אני אומר שעם כל הכבוד, אני לא רואה איך ישיבה של צהל על הגבול עם מצרים מסכנת את האינטרסים של מצרים. לא ברור. לא רואה שום סכנה על האינטרסים המצרים שאנחנו יושבים שם על הגבול. כפי שישבנו בעבר דרך אגב. היינו שם הרבה שנים. מ-67. ולכן זה מה שיפתור את העניין. אוקיי, אני מאוד מקווה, אני חושב שגם אתה חושב שזה לא הכי פשוט. אתה יודע, אתה עלול להגיע לרפיח ולגלות חן יונס. אבי, אני מתנצל, אבל אני חייב לעלות לעוד שידור. אין בעיה, תודה. ביי. ביי ביי, להתראות.